יש במשטרה אלימות אינרנטית, וזה בסדר. זה בסדר. המשטרה אמורה לקחת מונופול מהאזרחים על אלימות. המשטרה שמה בשביל שאנחנו לא נרביץ אחד לשני, אם יש לנו סכסוך בכביש או משהו. ועדיין, המשטרה מפקיעה את האלימות בשביל שלא תהיה אלימות. לא בשביל להיות הבריון החזק ביותר בסביבה, וככה היא מתנהגת. יש במשטרה אלימות אינרנטית. יש במשטרה אלימות מעצם טבעה של המשטרה. הם באים בהפגנות כנגד האנשים, לשטר את האנשים, תקראו לזה, לשלוט באנשים באיזושהי צורה, איך שלא תקראו לזה. יש כאן אלימות אינרנטית. ועכשיו, איך המשטרה מטפלת בזה, זה בעצם האסנס של החברה, של איך אנחנו מטפלים בדברים שאנחנו לא, זה לא מוצא חן בעינינו. לא מוצא חן בעינינו שמשפחת חטופים חוסמת כביש פתאום. הייתי רוצה להמשיך לנסוע. אבל איך אנחנו מטפלים בזה? הבעיה הכי גדולה שיכולה להיות בחברה, ואני יוצא כאן שנייה מהתפקיד הקצר של משפחות חטופים, מדבר על סתם בתור אזרח. הבעיה הכי גדולה שיכולה להיות בחברה, אחת הבעיות הכי גדולות, זה משטרה ללא מורא חוק. זה שוטרים שיכולים לעשות מה שהם רוצים, כי הם יודעים שהם לא ייתנו את הדין אף פעם על מה שהם עושים. זו הסכנה הכי גדולה לחברה. זה יותר גרוע מעשרה חמאסים ביחד. זה פירוק מדינה, פירוק חברה. עכשיו, אנחנו לא, זה לא משהו חדש. אנחנו יודעים, והפגנות של ציבורים לא קטנים אומרות את זה בצורה חד משמעית. אנחנו לא סומכים על המשטרה שיש עליה מורא חוק. אנחנו לא סומכים על מח"ש או על מי שזה לא יהיה, שאנחנו נוכל להגיש תלונה והיא תחקר. אנחנו יודעים שהיא לא תחקר. אגב, יהיה כאן מקרה בוחן, כי גלעד קריב הגיש תלונה ועדיין לא חזרו אליו, ואני הגשתי שתי תלונות לפני שבוע. בוא נראה מה יקרה עם תלונות של חברי כנסת שיש סרטונים שמרביצים להם. אבל זה, אני לא אומרת שאנחנו צריכים להיות מטופלים יותר מכם, כי ממש ממש לא, זאת חרפה. אבל בואו נראה באמת את מקרה הבוחן הזה, כי בינתיים גלעד אומר שכבר חודשיים ואין תגובה מאז התלונה במחש, שמחש ביקשו ממנו להגיש, ממש. אני רוצה להזכיר תקופה אפלה בהיסטוריה, תקופה של שלטון הגנרלים, של פינושה בצ'ילה, עיקר הדמעות. אמהות היו מתאספות עם תמונות של האהובים שלהם שנעלמו על ידי המשטר, והיו נאספות למחאה בכיכר המרכזית של צ'ילה. השוטרים לא העיזו לגוע בהם. הם היו קדושות. לא נוגעים באמהות ש... והנה תראו, אמא של חטוף נגררת על הרצפה. אנחנו יותר גרועים מצ'ילה של פינושה ביחס של המשטרה. זה המצב שישראל 2024 נמצאת. אין כבוד מינימלי ואין הבנה למה באמת קורה כאן. יש קבוצה של ילדים מולנו, בני 20 עד 24, מלאי הורמונים, מפוצצי רעל, שכל מה שהם רוצים זה לפוצץ. זה מי שאנחנו נתקלים בהם במדים. עכשיו, הקצינים שלא יושבים פה, כי למה שהם יישבו פה? יש להם דברים יותר חשובים לעשות, קציני המשטרה. ידברו איתי על כמה המשטרה משתפרת, וכמה זה פשוט, הייתי כאן בכמה פגישות של הוועדה הזאת, ושמעתי אותם מדברים. המשטרה היא גוף לומד, היא לא חפה מטעויות, זה לא משהו רקוב בתפוח אחד או שניים. זו השיטה.